היום צעד נוסף פנימה. אם עד עכשיו ניסינו לצמצם לוחות זמנים באמצעות מיקוד אסטרטגי, עכשיו אנחנו נכנסים לעובי הקורה של מנגנון התפעול. זה מדהים לגלות כמה זמן אפשר לחסוך כשיוצרים מנגנון מסודר, סיסטם. בהקשר שלנו זה המקום שהכי רלוונטי להשתמש בביטוי זמן שווה כסף. עכשיו זה נכון משתי סיבות. א', כשיש נוהל ברור, מה בא אחרי מה ואיך, אנחנו בעצם מיישמים את הכלל הראשון של ניהול הזמן, הפרדה בין חשיבה לעשייה. אין שאלות, אין מקום להתפזרות, יש סדר פעולות שצריך לבצע וזהו. ב', כשהכל ברור, יש הרבה פחות מקום לטעויות, וכשיש פחות טעויות, יש פחות בלת"מים ועיכובים. עכשיו, סיסטמים יכולים להתייחס לכל מחלקה בעסק. זה יכול להיות תסריט מחירות, צ'קליסט כתיבת הצעת מחיר, נוהל קליטת לקוח, או סדר פעולות בשירות מול הלקוח. כל קוביה כזאת מצדיקה סיסטם משלה, וככל שהסיסטם מושחז יותר ומסונכרן יותר, ככה הדברים דופקים טוב יותר. המשימה שלך להיום לבחור נושא אחד שחוזר על עצמו, עשית אותו כבר הרבה פעמים, אבל זה תמיד לוקח לך יותר זמן ממה שצריך. פרק את זה לשלבים, צור לעצמך צ'קליסט, ואני כאן כדי לתת לך פידבק.